אלן, בוא נגור שלך נתר גיטר פריסי-אויל. פנים בשמו דני רובס, שיר יפהפה. פריטה לא פשוטה, מעברי בסים מאוד מאוד מעניינים. אתם מאוד מאוד תהנו לנגן את השיר הזה, ואם אתם לא מכירים אותו, תעשו לעצמכם טובה. תקשיבו לו פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, תלמדו להכיר אותו, ואחרי שתנגנו אותו, אתם תתחברו לשיר הזה, ללא צל של ספק. ואנחנו מתחילים עם חלק הפריטה לפני הכניסה של השירה. הפתיח נשמע כך. אז מה יש לנו? אז קודם כל אנחנו מנגנים מסביב לאקורד E בסיסי, אצבוע סטנדרטי עם אצבעות 1, 2 ו-3. כדרך אגב, אם אתם שואלים מה אני עושה עם משקפי שמש, יש לי דלקת בעין. אז אקורד E, ושמתם לב, קרוב לוודאי למה שאני עושה עם האצבע הרביעית, אז אני כל הזמן מבצע כאן איזשהם מהלכים, האצבע הרביעית, על המיתר הרביעי בסריג הרביעי, הצליל הבא. הצליל המקורי של אקורד E במיתר הרביעי זה הסריג השני. ואז מדי פעם אני נותן נגיעות קטנות עם האצבע הרביעית על הסריג הרביעי במיתר הרביעי. 4, 4, 4. שימו לב עוד פעם. עכשיו, כמובן שאתם בטח מסתכלים, ומה אני בדיוק רוצה מכם, אז אני רוצה מכם שאתם תתקדמו איתי צעד אחר צעד בנועל הרגיל. אי לכך ובהתאם לזאת, כרגע על המסך, תפקיד פריטה מאוד מאוד חלקי, חילקתי אותה ממש ממש למקטעים מאוד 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 קצרים. אין ברירה, אנחנו חייבים להתקדם לאט. אז, כרגע יש טאב על המסך של קטע הפריטה הבא. זה הכל. עכשיו, אז אתם נמצאים עם אקורד E. אני רוצה לדבר טיפה, לפני שאנחנו מתחילים לפרוט ביחד, על אופן ההחזקה של אקורד עם יד שמאל. הנטייה הטבעית שמנגנים אקורד E, זה לעטוף עם האגודל את צוואר הגיטרה, תסתכלו על האגודל שלי, נטייה מאוד מאוד טבעית. הבעיה היא שאנחנו, כמו שאמרתי, עומדים כל הזמן לבצע מהלכים עם האצבע הרביעית, ואם תנקחו עכשיו אקורד E ותתקדמו לפוזיציה הזו, אצבע רביעית, מיתר רביעי, סריג רביעי, אז אתם תראו שאין לכם ברירה אלא לשים את האגודל במרכז הצוואר, קונטרה מהצד השני, ולכן יכול להיות שחלקכם ימצאו נוח מלכתחילה לא פוזיציה ראשונה, פוזיציה שנייה. פוזיציה ראשונה, אני מדבר על האגודל. עוטף, מרכז, עוטף, מרכז. כל פעם לבצע את המעבר הזה, זה עשוי לעייף אתכם, אז יכול להיות שחלקכם ימצאו נוח יותר מלכתחילה למקם את האגודל במרכז הצוואר, מהצד השני. כמובן זה טיפה משנה את התנוחה של כף היד, ככה אני עוטף, תסתכלו על החלק הזה, עכשיו אני אגודל במרכז, אז יכול להיות ששווה לכם מלכתחילה להיות בפוזיציה הזו. ואז 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, איך שנוח לכם. אנחנו עכשיו על אקורד E, כבר איזה דקה יש כאן טאבולר שמחכה שנגן אותו ביחד, אין כאן שום דבר מיוחד, בס מיתר שישי פתוח, אנחנו מבצעים כאן משחקים על מיתר 4, מיתר 3, מיתר 4, מיתר 2 פתוח, מיתר 4, מיתר 3, שום דבר מיוחד, אני עושה את זה לאט, אתם מנגנים יחד איתי. 4 חלק פריטה הבא, שימו לב, במנותק מהחלק הקודם, מופיע כרגע על המסך. אתם נשארים על אקורד E עם אצבעות 1, 2 ו-3 ומקמים את האצבע הרביעית. בהנחה שהתחלתם עם אגודל במרכז הצוואר, אז התנוחה של כף היד נשארת כפי שהייתה מקודם, רק בסך הכל ממקמים את האצבע הרביעית, טיפה רחוק, טיפה קשה, זה מה יש. אוקיי? לא להשימו אותי, תאשימו את מר רובס המכובד.
יופי של אקורד. אז אתם התמקמתם, כואבת לכם יד שמאל, ואנחנו מבצעים כרגע את תפקיד הפריטה הבא. יכול להיות שחלקכם ימצאו צורך לוותר על האצבע השלישית כשאתם פורטים עם האצבע הרביעית. אני לא בטוח שאנחנו ניכנס לרצף מלא של 1, 2, 1, 2. אני לא בטוח שכשננגן ברצף נכניס את האצבע הרביעית ובמקביל גם נרים את האצבע השלישית. זה לא נותן כאן שום יתרון. 1, 2, 1, 2, 1, 2. סך הכל. שתי התבניות שפרטנו, כרגע שתיהן ביחד מופיעות על המסך, נשמעות ככה לאט. אם כואבת לכם יד שמאל, לא קרה כלום. תנוחו, אל תשכחו שכשמנגנים את השיר הזה בצורה טבעית, אז אנחנו לא תקועים כבר 5 דקות, 8 דקות על האקורד E, יחד עם המשחק הזה של האצבע, עושים את זה בדיוק. ואז עוברים. אז לא להתרגש, אתם ממש מתמקדים עכשיו על תיבה אחת, זה קורה לכם את יד שמאל, לא נורא. אוקיי, אנחנו ממשיכים הלאה. אנחנו נשארים עדיין באקורד E, ועדיין אנחנו בפתיחה, ואנחנו עושים את הקטע הבא. תנו לי להתאפס, על זה עברנו, וזה. עוד פעם. עוד פעם. נקי לבד. כדרך אגב, בעיבוד המקורי של השיר, תפקיד הגיטרה האקוסטית מאוד מאוד מינימליסטי. הקטע שעשיתי מקודם לא מנוגן בתפקיד המקורי, אלא יש קצת קלידים, ואז נכנסת הגיטרה האקוסטית עם הקטע הזה. אז הטאבים כרגע נמצאים על המסך, ואנחנו עושים את הקטע הבא. התיבה הראשונה נשמעת כך. ושתי התיבות ביחד נשמעות ככה. שמתם לב לתיבה השנייה? בואו נתאמן רק עליה. אז התיבה השנייה על המסך, תתעלמו מהראשונה. סליחה. 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
3, 4. כל הפריטות שעשינו, הכל, סך, הכל מסתמך כאן על אקורד E, מההתחלה ועד הסוף, עשינו סך הכל את זה, אני עושה את זה בלופ, לאט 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 לאט, אתם נגדים יחד איתי. מעולה.